חברים, הנה אנחנו שמים טעם חדש. ילדים מבקש טעם חדש. אנחנו נבדוק את זה איך יוצא. טעם מנטה. למה ככה? הנה. נרים את הזה. אז תשאירי טיפה ש... אתם רואים? בואו נראה איך יצא מנטה. מלא עוד, מלא. עזבי את האחרה, זה סתם זה, נו. מלא עוד. מלא 1.5 ליטר לפחות. עד סוף הזה, אני אגיד לך, מלא. יש פה היום הרבה ילדים מחפשים לשתות ברד. הנה הראשון, הנה השנייה, הנה השלישי. ומה יש להרבה? בורח? חביבי, צוב את הראש. אתה רוצה מנטה? יאללה. הנה, כולם אלו דורשים מנטה. יאללה, אחלה יום לכולם.